19 משה פייגלין. לכאורה היו אלה אמורים להיות פריימריז רגילים לכנסת. אך מהר מאוד התברר שמדובר בהרבה יותר מסתם עוד מסע בחירות של אחד המועמדים ברשימת הליכוד. ועוד מישהו שהוא תמיד בחמישייה הראשונה הזאת זה משה פייגלין. מישהו נלחץ. ביבי מאיים על מי שיסגור דילים עם פייגלין. הוא משנה את הכללים בכדי להקשות על בחירתו. שלא יהלכו אימים על אף אחד. אם הוא כן דיבר עם פייגלין או לא דיבר עם פייגלין. המאבטחים של השב"כ בבוקר, כשהם בודקים לך מן הסתם את האוטו, הם נזהרים לא לפתוח בטעות את הבגז שפייגלין לא יצא. התקשורת מתקשה להגדיר על מה המהומה. שהוא לא רק ימני מדי, אין כאלה ימניים מדי בליכוד, הוא אמוני, הוא דתי. לא במובן הדתי, הוא גם עצמאי מדי, כך הוא נתפס, והוא תמיד קורא תיגר. פנתה עליי כתבת. אך משה, כמו תמיד, נוגע בנקודה המדויקת והאמיתית. שאלה אותי, תגיד לי, למה פוחדים ממך? מה אתה זומם? אמרתי לה, אני זומם דבר אחד, להחזיר לעם היהודי את המדינה שלו. על מנת למנוע את בחירתו של פייגלין, מתפרסמים סקרים המאיימים שאם פייגלין ייבחר, הליכוד יאבד 6 מנדטים. מי שישתף איתו פעולה לא יהיה שר בממשלה הבאה, אימון נתניהו ומקורביו. מטה פייגלין מארגן כינוס בחירות. איומים של נתניהו גם על אלה שיגיעו לכנס של פייגלין וגם על אלה שיחתמו איתו דיל. מצוין היום. הליכוד עכשיו בתנופה. אנחנו יודעים מה עם ישראל רוצה. אני מאוד גאה להיות חבר במפלגה הזאת. משה פייגלין, בבקשה. צהריים, התחלתי לקבל טלפונים מכל מיני כתבים. מה אתה אומר על זה שמאיימים, שלא יבואו? ורעיון לכתב של ynet, אמרתי לו, תשמע, אני מפחד רק מאלוהים וקצת מאשתי. וזה היה בכלל לאינטרנט, ופתאום בכל החדשות, ואני לא יודע איך אני חוזר עליו הביתה. זה יתחיל להיראות כמו ריצה לרשות. קרב בליכוד, נתניהו מול פייגלין. פריימריז האלה מאפיינים, או בעיקר מדובר בהם בהקשר של המאבק בין פייגלין לבין נתניהו. נתניהו ממשיך להילחם בפייגלין. נתניהו נגד פייגלין. אנחנו מדברים על פייגלין, משה פייגלין. פייגלין, ארנון, מה היינו עושים אם לא היה לנו את השם הזה בפריימריז האלה? משה פייגלין התחיל את היום בבנייני האומה, כאשר הוא מוקף אהבה ותקשורת. באתי לפה רק בשבילך. ההצבעה היום היא בשאלה, האם הליכוד יהיה עוד פעם ליכוד של התנתקות, ליכוד של גירוש, ליכוד של קדימה, או האם הליכוד יחזור ויהיה הליכוד האמיתי, הליכוד ששומר על ארץ ישראל, על עם ישראל, וכן, גם על תורת ישראל. יוצאים למסע קלפיות ברחבי הארץ. מהבוקר אני יושב מעשה לרדיו, אתה מופיע בערך 6-7 פעמים בשעה. לליכודניקים יש מסר ברור. באהבה. תגיד את דעותיך תמיד כמו שאתה חושב. השיטה של נתניהו שפוסל בן אדם בגלל זה שהוא לא ילד טוב שלו, שלא יסמן שלו, מעורר ממש דאגה. צריכים להכניס לך על הראש של ביבי. מכל הלב, תוכיח לכולם. תהיה בהצלחה. הליכוד שלך, תאמין לי. אתה הרי תאמין של נתניהו. אני אומר לכם, לא תצליחו, לא יבחר ליכוד. זה חשוב בתנועות הליכוד. פייגלין, מי זה בא? ראש הממשלה יאללה, תגיד לי מספר של משה פייגלין. אז אמרת לה? אתה תעשה את העבודה. אני מקווה שתדיח את ביבי. לך רק טוב. סלם אחי, סלם אותי עם פייגלין. האיש והאגדה. כמה חיכיתי לראות גם פנים אל פנים. תמשיך, אל תירתע. חזק ואמץ. תודה. ליכוד בלי פייגלין זה לא ליכוד. אם אתה לא ביבי, אתה בכנסת בחמישייה הראשונה. אתה איש ארץ ישראל, כל הכבוד, אתה תשמור על ביבי. ברוך הוא יברך אותך, חן וחסד בעיני קוראיך. מי שלא יודע מה הוא עושה בחברון, לא מסוגל להגן על אשדוד ואשקלון. תודה רבה. בהצלחה. אוהבים אותך. אוהב אתכם. תהיה בריא.
אני איתך. באש ובמים. אתה תרופה לליכוד. לא יעזור לא לביבי ולא לנתניהו. זה אותך, אתה תתחזק ולא ימינך. יהודי אמיתי. החל הלחץ, יושב ראש הליכוד הבין עד כמה גבוהים הסיכויים שהרשימה שתיבחר תהיה שונה מזו שאותה רצה. נתניהו מאוד לחוץ, בכלל כל ההתנהלות של הימים האחרונים, בעיקר לא רוצה את פייגלין. ביבי מתכוון להמשיך את הבחירות מחר. זה כבר בשלב של הצחוק. זה כבר בשלב של הגיחוך. מה שיפה כאן, להבדיל מכדורגל, בכדורגל אחרי 90 דקות נגמר המשחק. כאן ממשיכים את המשחק בהתאם לתוצאה. גדול, אה? כל העם אשר איתי נעמדו מרחוק בעיניהם לצנינים. גם רלוונטי. בעיניהם הייתי לצנינים ולשחוק. צוחקים עליי, אבל אני ממשיך קדימה, לתוך הערפל. כל היום הוא הסתובב בשטח וראה את התומכים שלו. לא כולם חובשי כיפות. הוא תומך בו גם כן. ממש לא כולם מתנחלים. יישר כוח וכולנו יחד. מכף רגל ועד ראש מרגליות אתה שומע? פייגלין! משה פייגלין! משה רבנו! מודים לך שאתה בפנים. מודים לך. אני מניח שהעיכוב שלו זה כי הוא בודק איך אפשר להוציא אותך, אבל אתה צריך להיות בפנים בכל מקרה. בעזרת השם. ואז הגיע פייגלין. מקום 19 משה פייגלין. מבט בבמה חושף את הבעיות של מנהיג הליכוד בשנים הבאות. הרבה אנשים שחולמים על וולבו ומשרד, משה פייגלין שנתניהו היה מעדיף, כי את התקווה הוא ישאיר בבית. כניסתו של משה פייגלין לכנסת היא מכה לבנימין נתניהו. הבית שלי, הדרך שלי, הליכוד, זה נכון. זה רק התחלת הדרך, התחלת הדרך. אני חושב שזה מראה שהליכודניקים בליבם רצו אותי מאוד בפנים. אל תפחד משום דבר, תמשיך בדרך הזאת, כי אתה באיזשהו מקום שליח. הערב הדרמטי נגמר וחבר הכנסת לעתיד עוזב את גני התערוכה כמנצח. לחיי ארץ ישראל, לחיי תורת ישראל ולחיי הליכוד. אני חושב שהליכוד יקבל עכשיו הרבה יותר מנדטים, משום שאנשים שנמצאים ימין על הליכוד, שזה שליש מהציבור במדינה, שלא חלם להצביע ליכוד, עכשיו יצביע ליכוד, יצטרף לליכוד. פייגלין צדק. הסקרים אישרו את התזה והליכוד היה בשיאו. פייגלין הוא כן המנצח הגדול. איזו שאלה, ללא ספק. ערב הבחירות התפרסמו שתי רשימות. רשימת המומלצים של פייגלין, רשימת המומלצים של נתניהו. תלו בבקשה את שתי הרשימות ותראו שפייגלין הוא המנצח הגדול. מה שלקחו חברי הכנסת של הליכוד מהרשימה הזאת ומהתוצאות זה שטוב להיות באיזשהם יחסים עם פייגלין. אם חברי כנסת בליכוד רוצים יום אחד, והם בוודאי ירצו, את תמיכת אותה מסה שראינו שיש לפייגלין, אז הם יכולים גם להיזהר בהצבעות שלהם. קבלו את האיש המרכזי בפוליטיקה, שבו הוא נבחר למקום ה-20 ברשימת הליכוד לכנסת, משה פייגלין. בבוקר הוא התעורר כשהעיתונים מזהירים מפניו, ביבי עדיין מנסה לדחוק אותו החוצה, אבל הוא דווקא שולח מסר פייסני. פריימריז נגמרו, הבוחר אמר את דברו, השופט חתם על הרשימה, ועכשיו צריך לאחד כוחות מול קדימה. לשנתניהו תהיו בטוחים לא מעוניין כעת בשלום עם פייגלין. אני ראיתי שקשרת את האופניים מחוץ לאולפן, אם כי אני מניח שביבי גנב לך את הכיסא. תודה רבה לך. נתניהו כנראה הבחירות עוד לא נגמרו, הוא עדיין מנסה לעצב את הרשימה. מחר תדון ועדת הבחירות של התנועה בעתירה שאמורה לדחוק את פייגלין. אין ספק שאם זה לא היה משה פייגלין שם, אלא כל אדם אחר לעולם העתירה הזאת לא הייתה מוגשת. בית הדין של הליכוד קיבל את העתירות שהוגשו וקבע כי משה פייגלין ירד מהמקום ה-20 ברשימת הליכוד למקום ה-36 ברשימה. ומשה פייגלין צונח 15 מקומות בדירוג. ונשאלת השאלה, האם נתניהו רוצה יותר מ-33 מנדטים? אם אתה שואל אותי, ממש לא. פייגלין מוזמן לראיון באולפן מבט, הפותח את מהדורת החדשות המרכזית של הערוץ הראשון. שלום לך משה פייגלין. שלום שלום. תגובתך. אין לי שמץ של אמון במערכת המשפט הישראלית. מדובר בסניף של מרץ אי שם בהיכל בית המשפט העליון. אני לא מתכוון לערער. אני לא נשען על מערכת המשפט הישראלית, אני נשען על ציבור הבוחרים. אך ציבור הבוחרים לא נשאר אדיש להתנהלותו של נתניהו.
וסקר דיאלוג להארץ הצביע על ירידה של 6 מנדטים לליכוד תוך שבועיים. אפקט פייגלין הסתבר כהפוך בדיוק לזה שהטריעו ממנו. דווקא דחיקתו של פייגלין למקום שאינו ריאלי גרמה למצביעים הימניים לנטוש את הליכוד. מיכי רצון, שנפגע אף הוא משינוי הרשימה, פנה לבית המשפט, וזה קיבל את הערעור, בטענה שהשינויים ברשימה אכן נעשו רק מכיוון שמיקומו של פייגלין לא הסב נחת ליושב ראש הליכוד. כל שנותר לנתניהו היה לערער לאח הגדול, הבג"ץ, וזה לא אכזב. הפחד גבר על הבושה, ופייגלין נשאר במקום ה-36. הכתובת הייתה על הקיר. לדחוק אותו אחורה. לאיזה מקום הוא? לאיזה מקום? 36. וזה הסיבה שלא התאמצתם בקמפיין, כדי שהוא לא ייכנס בטעות? אנחנו נסתדר עם 35. אתה רוצה? אתה לא רוצה? את תחושת התסכול ניתן היה להרגיש גם ברחוב. למה דחקו אותו הצידה? למה הורידו אותו ל-33? זה העונש של ביבי שמדכא את הימין האמיתי. אם היו מצביעים להכניס אותו, היום היינו עם 45 מנדטים. אלה תוצאות האמת לאחר ספירת 99% מהקולות. למרות שהימין ניצח, הליכוד הפסיד. שלטון האליטות אשר זיהה את המהפכה הנוצרת בציבור הישראלי נלחם בה בכל כוחו. אך זה היה רק עוד סיבוב אחד במלחמת העולמות. האלטרנטיבה, שמביאה עם התקווה, פרצה לתודעה. תמשיך, אל תירתע. ליכוד בלי פייגלין זה לא ליכוד. יהודי אמיתי. אל תפחד משום דבר, תמשיך בדרך הזאת, כי אתה באיזשהו מקום שליח. שירדפו אותך, אתה תתחזק ולא ימינך. המערכה הבאה קרובה. עוד לא ברור מי יהיה שם הפעם, אך דבר אחד בטוח, משה פייגלין יהיה שם, בשביל כולנו.